こんにちは、אני מנסה סרטון על נשנוש. סרטוני נשנוש זה הכי כיף והכי טעים לעשות, וכיף לי להראות לכם נשנושים יפנים, שתראו מה יש בעולם, ואולי חברות אחרות ירצו גם לעשות נשנושים בשבילכם בטעמים חדשים. סליחה. אוקיי, פתחתי את השקית, וככה נראה השקית מבפנים. זה בעיקרון, נראה לי זה סמבה, שזה רייס קרקר, פריחיות אורז יפניות עם גבינה ושקדים. וזה, נראה לי הוא יהיה בטעם וסאבי פה, וזה כאילו טעם הרגיל, קרקר, גבינה ושקדים. איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? כתוב לי פה באנגלית קצת, כאילו בצדדים פה, צ'יז אלמונד. צ'יז אלמונד. אבל איך קוראים לזה ביפניות? צ'יז... Cheese Amondo Original and Wasabi. Okay, פה כתוב כאילו Cheese Amondo Original פה ווסאבי. אוקיי, וככה נראה שקית בפנים, מי שלא ראה. מלא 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 שקיות קטנות. ככה זה ביפן, אוהבים לארוז הכל בפנים, יפה. אנשים יכולים לקחת את זה לכוסת אוכל או לתת למישהו בבקשה. מייאגי, מי שלמד מה זה מייאגי, שיראה אחד מהתוכניות, מאחד מהסרטונים שלי. ככה נראים החבילות. זה נראה לי האוריג'ינל והטעם בסאבי. אתה רוצה לי טעם? כן. תעשה פוז. אוקיי, כך. בוא נעשה ביחד. אני אפתח את הרגיל? קצת ספייסי? לא, מגישים קצת את הסויה. בעיקרון זה רייס קרקר, שזה נקרא סמבה. זה הבסיס. פרחיות אורז יפניות. אוקיי. הבא זה הווסאבי. אני אפתח. קצת מסובך. מה? כאילו הטעם. כן? אני מרגיש כזה מסתבך לי בפה. דווקא אני אהבתי את זה. לא יודע, הרגשתי את הגבינה ואת הרייס קרקר ואת... אם אתם רואים, יש... הוא קצת כה, בגלל שבטח שמו סויה בפנים. אוח. זה לא רע. זה לא רע בכלל. זה לא רע. אני לא יודע... בא לי הווסאבי לתוך הגרון. זה לא חזק בכלל, זה לא חריף ממש. מרגישים את הווסאבי כמו שצריך, אבל לא חריפות, כאילו שיוצא לכם עשן מאף, וזה דווקא היה נחמד. אוקיי, זה כל הסרטון, סרטון קצר וחמוד, לראות לכם נשנוש חמוד וטעים, ומאוד מאוד מאוד בטעם יפני. אני מקווה שנהניתם. אל תשכחו לעשות לייק, לכתוב מה אתם חושבים ולהירשם, קליק, ונתראה בסרטון הבא. מתנה, ביי ביי. Thank you.